אז ברוכים הבאים להרצאה המשך של סדרה של הרצאות בתחום של EMR. יש לנו את הרצאות 1 עד 4 באתר שלנו. אז קצת עליי. קודם כל, אני לא הכי טוב בעולם, אני פשוט מאוד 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 אוהב את מה שאני עושה, ואפשר לאתגר אותי, ואפשר לדבר איתי, ואפשר לשלוח לי אימיילים ולשאול שאלות, ואפשר לדבר איתי בלינקדאין, כאילו, הכל בכיף, אני מאוד עוזר בקהילה, קהילה שאני בניתי לפני 7 שנים, וכאילו, יש 12,000 איש, אבל כל הנושא הזה של פרפורמנס טיונינג פחות מעניין אנשים, בטח גם בעולם של EMR, אז כאילו קצת מצמצם את הקהילה, אבל באופן עקרוני, כל מה שקשור לידע אני אוהב לתת, לעזור, ובכיף. אז קצת על הקהילה, הקהילה באמת הוקמה לפני 7 שנים, קהילה שמתעסקת ב-AWS וביג דאטה באופן כללי. קצת עליי, באתי מעולמות הסטארט-אפים, גדלתי בג'אג'ה, שזה סטארט-אפ שהתעסק ב-Voice over IP, אז הייתי בסקרים שפיתחו דאטאבייס לצורכי ביג דאטה מבוסס GPU, עבדתי בוואלה חדשות וב-investing.com, ועכשיו אני ב-Jatomet, יועץ, CTO. ברמה אישית, חגורה שחורה דן 3, אוהב לצנוח ואוהב להרצות. קצת על Jatomet, אנחנו מתעסקים בדאטה, ענן, AI וייעוץ ופרויקטים, מתעסקים בריסלינג של גוגל ובפלייסמנטים של טאלנטים בתחום הדאטה, שיש מחסור די כבד בעולם הזה. אז הסיפור שלנו מתחיל, שלפני 3 שנים, לפני הרבה שנים, היה ארכיטקטורה 3 שלבים, היה ווב, היה API, היה דאטאבייס ודאטה warehouse, ואז הדברים היו די פשוטים. אבל אז הגיע ביג דאטה, זה אומר מושגים כמו velocity וווליום ווריאטי, שנרמו לתשתית שלנו לשבר כל שני וחמישי. ואז הגיע ענן, וגרם לכל המושגי היסוד שלנו, המון פעמים להיעלם, והתחלנו להכניס מושגים של כסף, כי בסוף מגיעה גם החשבונית. אז זה ממשיך לגדול שוב ושוב ושוב, ויש תמונה של כלים, וזה תמונה של ידע, וגם עם עולמות ה-AI עדיין קשה להשתלט על זה היום. מה הפתרון שלי? כבר אז, לפני 12 שנה, שהתחלתי לאגד הרצאות ותחומים, הבנתי שהמתודולוגיה הולכת לכיוון ענן, ומתודולוגיה של ביג דאטה, ואז בסוף זה הדאטה אינג'יניר המודרני של היום, וזה מה שאני מתמחה בו, האיזון בין כל האזורים האלה. האג'נדה להיום היא לדבר על עקרונות ומושגים, על איך מנתחים מוניטורינג של EMR, וכללי אצבע, וממש דוגמאות מעולם הניטור של EMR, כדי להבין איך לקרוא את זה, כי מסתבר שזה פער מאוד גדול בשוק. אז מושגים. קודם כל, כשמסתכלים על ספארק ג'וב, את מתעסקת בספארק? יקירתי. כן, יש לנו, פשוט לא הרבה, אבל כמה תהליכים בודדים. כן. מגניב. אז באופן עקרוני, כארכיטקט, שאני בא, מביאים אותי לייעוץ, ואומרים, לא עובד, או יקר מדי, או איטי מדי, אני מסתכל על ה-use case ושואל קודם כל, האם זה ג'וב שהוא power query, או מלא שאילתות קרונות של פרלליזם, שעובדות במקביל. זה מאוד מאוד משנה בסופו של יום את הצורה שבו הספארק עובד והתשתית עובד. בסופו של יום, לא משנה אם זה מפה או מפה, יש לך ג'וב, והג'וב צורך compute, memory, network ו-IO. והאיזון בין 4 האלה זה מה שעושה את ההבדל בין ביצועים מדהימים או לא. עכשיו יהיה זה כ4 גלגלים של הג'וב. אם גלגל אחד לא מאוזן, כל הג'וב יכול להתחרבש. זה ברור? כן, ברור. המושג השני הכי חשוב זה להכיר Dynamic Resource Allocation, או Maximize Resource Allocation, שזה בסופו של יום, לתת לספארק או ל-EMR יותר נכון, להחליט איך הוא מחלק את המשאבים,
או לבוא ולהגיד, כל ג'וב שנכנס, אני נותן לו את המקסימום משאבים שלי. עכשיו, מה היתרון מאחורי זה? ברגע שאני במקסימייז, זה אומר שכאילו, זה פיקס קפסיטי, ובסוף, בסוף, לקראת סוף חשוב, יהיו idle resources, אבל זה טוב לג'ובים קבועים, ל-power query, דברים שהם פרדיקטיביליים, אני יודע בדיוק מה הג'וב, מתי הוא נכנס, כמה דאטה בערך הוא הולך לקבל וכדומה. מתי אני הולך ל-Dynamic Resource Allocation. ברוך הבא למצטרפים, הנה הצטרפו עוד אנשים, מגניב. אז למי שהצטרף עכשיו, אנחנו עושים הרצאה על EMR, בדיוק התחלנו, דיברנו על האזורים הכלליים, ועכשיו אנחנו בעולם המושגים. אז דיברנו על ההבדל בין Dynamic Resource Allocation ל-Maximized Resource Allocation. אז Dynamic זה אומר לתת לספארק לנהל, ו-Maximize זה אומר על כל ג'וב שנכנס, אני נותן את המקסימום משאבים של הקלאסטר. כל אחד יש יתרונות וחסרונות, ובסופו של דבר זה משפיע מאוד על ביצועים ועלויות. שאלות על השקף הזה לפני שאני ממשיך? תרגישו חופשי לשאול, אני פשוט לא רואה אתכם, אז אתם צריכים לפתוח את המיקרופון ולדבר. יש לי מסך אחד מולי פשוט. אין שאלות. מעולה, תודה רבה. אז דבר נוסף שהיה חשוב להבין, זה שרוב האנשים לא מבינים את ההבדל בין הקורים השונים שיש בקלאסטר BMR. יש את המאסטרנוד, יש את הקורנוד ויש את הטאסטנוד. קודם כל, המאסטרנוד, מאוד חשוב להבין, הוא המוח. התפקיד שלו זה לתכנן מעין קמב"ץ כזה. הוא מריץ את הים ומנהל את ה-HDFS, אבל הוא לא מאחסן כלום. ומה שקורה, אם הוא נופל, כל הקלאסטר הלך. אלא אם כן יש HA, כלומר, highly available master node. זה ברור? אני מגניב, תודה רבה. אז core node, core node זה ה-compute node שלנו, למעשה, הוא, זה עושה, ה-worker node, סליחה, הוא זה שעושה את כל ה-compute שלנו, ממש עושה את כל ה-processing ורץ, ומריץ את כל החישובים שלנו, בלי להיכנס יותר מדי עמוק. הוא יכול להכיל דאטה לוקלי אצלו ב-Hadoop File System, והוא יכול להשתמש במידע ב-S3. כל use case יכול להיות שונה, אבל שניהם ולידים. אפשר לעשות לו סקיילינג, זה אומר להוסיף עוד core nodes, אם אנחנו רוצים עוד storage ו-compute. רק לקחת בחשבון שאם יש core node עם דיסק לוקלי שמורידים אותו, אז צריך לעשות דאטה ריבלנסינג, וזה תהליך איטי, וכואב אפילו יכול להיות. טאסק, הנה עוד, הוא כמו הקורנוד עם הבדל קטן, אין לו דיסק לוקלי, ולכן הוא מריץ טאסקים, הוא מאוד טוב לעבודה מול S3, אבל אין לו HDFS לוקלי. היתרון שלו זה שאפשר לעשות סקיילינג מהר איתו, בטח ובטח אם יש לנו ספוטים, ואז זה מקל מאוד כל הנושא של ברסטים, של workloading, שאנחנו לא יודעים לצפות את העומס. דבר נוסף שגיליתי שאנשים לא יודעים שהם עובדים עם EMR, זה ההבדל בין סוגי האינסטנסים השונים שיש ב-AWS. קודם כל יש את ה-M שזה General Purpose, שהוא balanced, זאת אומרת היחס בין ה-CPU ל-RAM ל-Network, הוא סבבה. יש Compute Optimized, שבו יש יחס שונה, ויש R-Optimized, שהוא יחס שונה לטובת זיכרון, ויש GN, שהוא גם מעבד אחר, וגם נטוורק מאוד מאוד גבוה. עכשיו, מתי נשים את כל אחד מאלה? זה מאוד תלוי בניטור שלנו. אם אנחנו נראה שהנטוורק הוא צוואר בקבוק, אנחנו נבחר כזה. אם נראה שהזיכרון הוא צוואר בקבוק, אנחנו נבחר כזה. אם נראה שה-CPU הוא צוואר בקבוק, נבחר כזה. אנחנו לא יודעים, נתחיל בזה. שאלות. מעולה. יוניפורם versus פליט. רוב החברות שאני עובד איתן משתמשות באינסטנס פליט.
ואז זה אומר שיש קומפוזיציה או מיקס של מכונות מאינסטנס טייפ שונים. ומה שזה עוזר זה שזה מגדיל את הספוט availability. זה טוב, ברגע שרוצים לעשות סקייל ושאנחנו רוצים להוסיף מלא מכונות, וזה מפשט מאוד ברמה האופרטיבית. מה זה לא עושה? זה בא על חשבון ביצועים. למה? ברגע שיש לנו מיקס של מכונות, הספארק לא מייעל את האופטימיזציה של הקונטיינרים שרצים בתוך המכונות, כי זה נקבע על פי המאסטר נוד. זוכרים את המאסטר נוד? פה נקבע הגודל של הקונטיינר שיעבוד בקורים. עכשיו, תחשבו על זה כקונטיינר כמגש פיצה. אם כל קונטיינר הוא טוסטוס, אז הכל בסדר. אבל אם פתאום מגיע משאית ואנחנו שמים עליו מגש פיצה למשלוח, אז המאסטר לא מודע לזה, הוא רק שואל, האם יש לך מקום לשים מגש פיצה? והמשאית אומרת, כן, יאללה, תביא. אבל זה גורר לבעיות ביצועים ועלויות. לעומת זאת, אם הולכים על יוניפורם, בואו נתחיל בחסרונות שזה, זה מקשה מאוד על כל הנושא של סקיילביליטי, זה יכול להיות מחסור בספוטים, ומצד שני, עם המכונות אחידות, זה הכי מדויק מבחינת ביצועים ועלויות. שאלות על השקף הזה? מעולה. אז במונחים של המגש פיצה שדיברנו, האקזקיוטור הזה של הספארק, כל אקזקיוטור מחזיק CPU ו-RAM לקונפיגורציה שלנו. עכשיו, גיליתי גם שם יש מלא הפתעות שבאים לעבוד עם לקוחות, אז מה שאני נותן פה זה כללי אצבע. אחד, לא להגדיר פחות משתי CPU, כי אם מגדירים אחד CPU, הוא מתחיל לקבל האטה, בגלל שהוא צריך CPU כדי לדבר עם כל השאר, ו-CPU כדי לעשות את הפרוססינג. ואז מגיעים למצב של טרד רייסינג, וזה פוגע מאוד בג'וב. מבחינת הקצאת זיכרון, פר אקזקיוטור גם, לא כדאי לעבור את ה-16 ג'יגה, זה המון המון דאטה פר אקזקיוטור, במיוחד אם יש לו מעט CPU. אז זה בסופו של דבר, אסטרטגיה של פרטישנינג למכונה עצמה, זאת אומרת, אני לוקח את המכונה ומחלק אותה, המשאבים שלה ל-8, ל-16 או 24, תלוי בגודל שלה, וזה נקבע על ידי ה-CPU כאן, זאת אומרת, יש לי 48 קורים, אז אני אחלק את זה ל-24. אם זה 32, אני אחלק את זה ל-16 וככה. בסופו של יום, מה שחשוב זה לדאוג למינימום של CPU קורס פר אקזקיוטר של 2. שאלות? מגניב. אז עוד טיפ קטן, זה שבגדול, הקלאסטרים, דיברנו על מאסטר נוד, קור נוד וטאסק נוד, רצוי שהמאסטר יהיה ביחס ישר לקור נוד, זאת אומרת, או חסר ממנו או פי 2 ממנו. מתי אנחנו מגדילים את זה? ברגע שאנחנו רואים עומס על הרם, או עומס על ה-CPU של המאסטר. זאת אומרת, לצורך העניין, אנחנו מתחילים ב-ATS סטנדרטי, לוקחים M5 4 אקסטרה לארג' ושמים גם את המאסטר וגם את הקור אותו דבר. אז רואים את המוניטורים, ואם רואים שהקור לא מנוצל, מורידים את הקור, או אם המאסטר עובד קשה, אז מגדילים אותו פי 2, וכך הלאה. כלומר, צריך יחס וקורלציה לסוג האינסטנס. שאלות? אוקיי. דבר נוסף, זה שיש פרמטר לים שנקרא Step Concurrency, שבסופו של יום הוא אומר כמה ג'ובים או כמה טסקים אני יכול להריץ במקביל על הקלאסטר. וגם זה אפשר לקנפג, אפשר לעלות יותר מהדיפולטים, רק צריך לקחת בחשבון שצריך לנטר את זה, לראות את הביצועים בפועל, ולעשות adjustment לצוואר הבקבוק שמוצאים, כדי להוציא את המקסימום ביצועים
ברמת טיונינג. טריק נוסף, יש אפשרות לבוא ולהגיד לים, אני יודע שיש לך 16 CPU, אבל תעשה over provisioning, תתנהג כאילו יש לך 32. עכשיו, אם יש לי CPU, ואני יודע שאני IO bound, זאת אומרת, ה-CPU כל הזמן מחכה, אז אני יכול להגיד לו, תקשיב, תתנהג כאילו יש לך 32 קורים, ואז תאורטית אני יכול להגיע לשיפור בביצועים, כי אני אנצל את ה-CPU זמן המת. זה טריק שכאילו לפעמים עובד, לפעמים לא, זה מאוד תלוי בסטורג' ובסוג הג'וב. סתם לדוגמה, אם אנחנו מדברים על מכונה M54 אקסטרלר שעובד מול S3, עם 16 CPU ו-64, ויש לה 40% utilization, אני יכול להגיע ל-32 קורים בטריק הזה של להגיד לו, תתייחס ל-16 כ-32, פי 2 מהפיזי, ואז ה-utilization שלי יכול להיות מוכפל, ותאורטית גם זמני הריצה שלי מתקצרים. שאלות? איפה מגדירים את ה-over provision הזה? יש לך קונפיגורציה של ספארק? זה ממש קונפיגורציה? סבבה. ממש קונפיגורציה, בטח. את יכולה לשאול בצ'אט, הוא יגיד לך בדיוק, כאילו. סבבה. בסוף, דרך אגב, המצגת, ההקלטה, נכנסים לאתר, אז את יכולה לעבור על זה לאט, באיזי, להגיד לו, הנה, בוא תתייעץ, צ'אט עם המצגת, תגיד לי מה אתה חושב, אולי אני מדבר שטויות, לא יודע, יודעת, זה גם יכול להיות. אז עברנו לניתוח ניטור. פה אני נותן כללי אצבע, אני לא מצפה שתהיו תותחים בלנתח ניטור, אבל כן מצפה שתהיו רגישים לזה, ותתחילו לחפש דברים ברגע שאתם צריכים להתמודד עם זה. אני יכול להגיד לכם מניסיון עבר, מפרויקטים של performance tuning ו-cost reduction, זה ממש, ממש, ממש לא קל. אני ניסיתי שנים לתעד את זה לנוהל עבודה מסודר, וכל פעם אני מגלה שכאילו הנוהל הזה רק הולך ומתרחב. וזה לא קל בכלל לאזן את זה. אבל כן הצלחתי לאחרונה להסתכל על זה במונחים של כללי אצבע כאלה, עם התחלה מצוינת. מה זה אומר? כלל אצבע, אם אני מסתכל על המוניטורים של המאסטרנון, קורנון וטאסק, מספיק שכל אחד מהם מעל 50%, התחלה מצוינת. מה זה אומר? אבל לפחות מטריקה אחת נמצאת במקום טוב. זה אומר CPU RAM מעל 50%, אני כבר בכיוון. אם אני מסתכל על גודל האידיאלי של אינסטנס, נגיד התחלתי ב4 אקסטרה לארג' ואני רואה שהמכונה עמוסה, ואני עולה ועולה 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 ועולה. אז אני אומר כזה דבר, קודם כל עדיף שיהיה לי מכונה אחת של 4 אקסטרה לארג' מאשר 4 מכונות של אקסטרה לארג' קטנות. זה פשוט קשור לצורה שבה מה עובד. זאת אומרת, ככלל אצבע אני מעדיף לעבוד עם 4 אקסטרה לארג' כמינימום גודל אינסטנס. ואז זה מאפשר לי לעשות סיינדינג סטרטג'י קצת יותר טוב. זה אומר, אני מעדיף לעבוד עם מכונה שהיא 8 אקסטרה לארג' מאשר 2 של 4 אקסטרה לארג'. ואז זה מעלה את היוטיליזיישן שלנו. זה ברור השקף הזה? כן. תודה רבה. תרגישי חופשי להתפרץ, by the way, ולשאול שאלות, בכיף. סבבה. אז לא קל היום. מה שאנשים לא תמיד יודעים להגיד על הג'וב שהם קודמים, זה אם צריך לכתוב זמנית ל-HDFS או לא. אבל אפשר לראות את זה מהמוניטורינג, נגיד וקיבלנו ג'וב של מישהו אחר וצריך עכשיו לנטר אותו, אז צריך להבין, אם האינסטנס כותב לדיסק מקומי, אז צריך core אינסטנס. אם לא צריך דיסק מקומי והוא לא משתמש בדיסק הלוקלי, אז אפשר להעביר את זה לטסקים.
אוקיי? אז הכלל אצבע אומר כזה דבר, אם יש לנו איון לוקאלי כבד, אז אנחנו משתמשים סליחה, זה הפוך. core task. אם זה לא, אז אני משתמש בטאסק. בסדר? כי לטאסק אין דיסק לוקאלי. נטוורק. אם אני מסתכל על המוניטורינג של ה-EMR שלי ואני רואה שהנטוורק שלי תחום, אז אני עובר לאינסטנסים של GM, ואז אני מקבל דאטה טרנספר מהיר יותר מ-S3, לטובת ה-core node שלי או ה-task node שלי. רשיו של ריסורסים. אם אני מסתכל על המוניטורינג ואני רואה יחס בין CPU ל-RAM שהוא קיצוני, זה אומר מעט CPU הרבה RAM, אז אני צריך לעבור למכונות מסוגר. ואז הערך המוסף הוא שיש לי פחות CPU, יותר RAM. אם אני רואה שאני צריך יותר CPU, אז עדיף לי להעביר ומעט זיכרון ל-CPU. אם אני לא בטוח, אני יכול לעבור ל-M. עכשיו, היופי פה שזה מהר מאוד משפיע גם על הקוסט וגם על הפרפורמנס. זאת אומרת, אנחנו מרוויחים שתי ציפורים במכה אחת. אוקיי. מה שקורה הרבה פעמים, שאני אומר לאנשים, קחו לכל הקלאסטר מכונה אחידה לאורך כל הדרך, שוכחים לנטר את המאסטר. עכשיו, אם אנחנו רואים מאסטר שהוא ב-low utilization וקור ב-utilization גבוה, זה אומר שאנחנו סך הכל די בסדר. כי רוב הכסף זה הקורים, נגיד יש לנו 10 קורים והם ב-utilization גבוה, אנחנו מצוינים. אבל אולי שווה להקטין את המאסטר למשהו קטן יותר, ואז יהיה הרבה יותר בלנסט גם מבחינת המאסטר וגם מבחינת הקור נוד. וזה לא משפיע על הביצועים, וזה חוסך כסף. ברור? כן. מגניב. דבר נוסף, זה שווה להסתכל על כל הנושא של היען. יש את המוניטורים של היען עצמו, ואז אנחנו רואים מה הלוקציה ומה בפועל. עכשיו, מה הכוונה? נגיד והקצינו 72 אקזיקיוטורים, ואני רואה בפועל שהמוניטורינג סופר נמוך, אז כנראה שמשהו בקונפיגורציה שלי לא נכון. כלומר, היה מקצה, אבל הספארק לא משתמש. זה יכול להצביע על בעיה מסוימת, אם זה יותר מדי מקבול, אם זה קונפיגורציה פר אקזיקיוטור, או חוקים הקודמים שהפעלנו. שאלות? מעולה. אז אנחנו מגיעים עכשיו לתכלס, ככה נראה המוניטורינג של EMR. בואו ניקח את הדוגמה הראשונה, יש פה מלא דוגמאות, אפשר לבחור מה מתאים לנו. מה שאנחנו רואים פה זה את הפריימרי, שזה המאסטר נוד, כל השורה הזאת, וקור נוד, שזה פה. פה בדוגמה הזאת אין טסקים. את רוצה לעזור לי לנתח את זה? אוקיי, אז אני אעשה את זה לבד. אז מה שאנחנו רואים פה זה שהפריימרי שלנו מתחת ל-50%, גם בזיכרון וגם ב-CPU, אבל מצד שלי הנטוורק גבוה, אז אנחנו כבר בהתחלה מצוינת. הקור נוד ב-CPU נמוך, אבל ברם מעל ל-50%, אבל בנטוורק מעל 50%. אנחנו כבר בהתחלה מצוינת. מה היינו עושים פה לדוגמה? היינו שוקלים לעבור ל-R instances, שזה יהיה פחות CPU, יותר RAM. או שהיינו בודקים את ה-GM, שינצל יותר. בואו ניקח דוגמה אחרת. פה, אם אנחנו רואים כזה דבר, מעל 50% CPU, מעל 50% RAM, מעל 50% Network, תחנה מצוינת, אבל מה אנחנו רואים פה? דיסק לוקאלי, שהולך בשימוש גבוה. אז פה אנחנו רוצים לשאול,
אם אנחנו רוצים להוסיף עוד קורנות כדי להאיץ את ה-IO, כי אנחנו רואים שזה רק הולך ועולה, ואולי זה ישפיע לנו קצת על הביצועים, ויקצר לנו את הלוחות זמנים. עומד? כן, פספסתי, האינטרנט שלי התנתק, אז יש מצב לחזור דקה אחורה? כן. תודה. התחלתי לדבר על דוגמאות, אוקיי. ובאתי ואמרתי, לוקח את העקרונות שלי, התחלנו לדבר עליהם, ואני פשוט עובר דוגמה-דוגמה. אז יש את הפריימרי, יש את הקורנוד, אוקיי. שזה המאסטרנוד וזה הקורנוד, בסדר? מהמם. אז אמרנו כלל האצבע של ה-50%, האם זה מעל 50%? לא. האם זה מעל 50%? לא. האם זה מעל 50%? לרגע, לא נחשב. האם זה מעל 50%? כן. אוקיי, התחלה מצוינת. פה מעל 50%? לא. פה מעל 50%? לא. פה מעל 50%? כן. התחלה טובה. פה מעל 50%? כן. התחלה מהמם. טובה. אוקיי? אז כן. אנחנו בכיוון. אנחנו לא רחוקים. כמובן שאפשר לאתר ואפשר לשפר. עכשיו, שאלתי, לדוגמה, מה היינו עושים פה? מה אנחנו רואים פה? שה-CPU נמוך והרם גבוה. זאת אומרת, יחס גבוה בין CPU לרם. זאת אומרת, אפשר לשקול לנסות לעבור ל-R אינסטנס. מהמם. זה דוגמה. אבל שימי לב לנטוורק הגבוה פה, זה המספרים לא טריוויאליים. יש גם יש אחוזים ויש מספרים אבסולוטיים, צריך לקחת את זה בחשבון. כן. אבל בגס, הקו של האמצע, 50%, זה כיוון טוב, זה לא מעניין. מה אנחנו רואים פה? בואי תעזרי לי לנתח את זה. אוקיי. זה גם מתחת ל-50%. רגע, שורה ראשונה, מה היא? מה? מה השורה הראשונה? מה היא מייצגת? איזה סוג של קור? המאסטר או קור? זה פריימרי. הפריימרי, שזה כן. המאסטר, מאסטר. אוקיי. מה אנחנו רואים פה? מתחת. גם. פה ופה? מעל. פה זה טריקי, בגלל זה אני מראה את זה. כן. עכשיו, אבל זה נחשב מעל, לא? יש לך חלק שהוא מעל, שזה נגיד מ-7 עד 8, ויש לך מ-8 עד 10 מתחת. אם את ממצאת את זה, זה מעל או מתחת? מתחת. אז הנה התשובה שלך. פה, את רואה מלא פיקים, נכון? כן. כביכול זה נראה מעל ה-50%. כן, כן. אבל שימי לב לזמנים, כי זה פיק קצן. זאת אומרת שרוב הזמן הוא מתחת. אז גם הממוצע יהיה כאילו מתחת. ואת מתחילה לקלוט את הקטע, יפה מאוד. אז אם אנחנו מדלגים פה, מתחת, ופה מה אנחנו רואים? מעל. הופה. אז מה יש לנו פה? יש לנו קורנוד, יש לנו IO שעובד לוקאלי, ואנחנו רואים מכונת מאסטר לא יעילה. אז אפשר להקטין את המאסטר בחצי, לראות אם זה משפיע על משהו. אפשר לשנות את היחס בין CPU לרם, כי את רואה שרוב הזמן הוא בקושי משתמש ב-CPU. אפשר לראות אם זה בעיית רשת. נראה שלא, כי הוא מקבל שהוא מבקש. אז הוא אומר שאת צריכה יותר רם, ואז אולי זה יעזור. יש? כן. או הקונפיגורציות של האקזיקיוטורס, גם על זה הייתי מסתכל. סבבה. אחרי דוגמה, בא לך על זה? רגע, המסך שלי רגע, תקוע. זה לא חד, אני אחפש דוגמה חדה שיותר קל. אוקיי, הנה דוגמה. אוקיי. תורת... זה עדיין קצת מטושטש, אבל בסדר, אפשר להסתדר. כן, זה פשוט דוגמה חשובה, אחרת זה... אז זה המאסטר, זוכרת? כן. כלל ראשון אמרנו של ה-50%, מתחת, נכון? כן. גם פה מתחת, המצד שלי פה זה מעל רוב הזמן. נכון. אז בזה לא נוגעים, נכון? עובד כן. אל תיגע. פה מה אנחנו רואים? שה-CPU סופר נמוך, ה-IO טס למעלה, והרם לא פה ולא שם. כן. מה את מציעה? אמ,
קודם כל, ממש בגדול, אם הרם וה-CPU לא מנוצל, לכולם יהיה את אותו דיסק בקורנודס. אז מה נשאר לך לעשות? להשקיע פחות במשאבים של הרם אוקיי, וה-CPU, כי זה בקושי מנוצל, אז חבל. כן. מצד שני צריך מלא מכונות, אז הייתי לוקח מלא מכונות של 4 אקסטרה לארד, כדי שיהיה לי הרבה יותר IO במקביל. מהמם. זה הרכיב הכי איטי במערכת. בסדר? כן. בואו נראה מה עוד מעניין. או, פה עכשיו יש לנו דוגמה עם טסקים. רואה, יש לך פה פריימרי, קורנוד, סורי על הטשטוש, זה מה שהיה לי, מהמם. וטסק. טסק זה בלי דיסקים, קור זה עם דיסקים, זה פריימרי. אז מה אנחנו רואים פה? פה המאסטר, יעיל או לא יעיל מבחינתך? נראה שהוא, כן, כאילו, כן, מה? אם אני מסתכלת על הגרפים, הם מתחת מתחת ל-50%. ל-50. זה אומר שצריך להקטין אותו כדי שהוא אפשר יהיה יותר להקטין, יעיל. כן, אוקיי. מעולה. כשעוברים לקורנוד, מה אנחנו רואים? עזבי את הפס הכחול, תתעלמי ממנו. זהו, להתייחס רק לכתום. כן, כאילו יש לו פיקים, אבל גם מתחת. ורגע, כן, זה אומר גם וגם, זה ששרפנו כאילו סתם בממוצע. משאבים, כן. נכון? אוקיי. עכשיו, בנוסף את רואה גם טסקים, נכון? ואת רואה שהם מתנהגים אותו הדבר מבחינת ביצועים, נכון? פחות או יותר, כן, כן. אוקיי. אז מה שקורה פה זה שאם אנחנו רואים שבקושי ה-I עובד, והטסק כאילו והקור, בטראפיק יש קצת הבדל בין לא, זה 2.8 וזה 2.7, זה לא דרמטי, זה כאילו המאסטר נוד, לא להתבלבל. אוקיי. אז זה אומר שאנחנו נעדיף יותר טסקים ופחות קורים. למה? זוכר את ההבדל העקרוני ביניהם? תזכיר לי. קור וטסק, שבטסק אין דיסקים לוקאליים. ואז זה אומר שאני יכול לעשות יותר מהר אוטוסקיילינג, ואז זה מקצר לי זמני ריצה ומעלה לי ביצועים. מהמם. אוקיי? מגניב, תורה תותחית. אוקיי, זה לא מעניין. לא מעניין. הופה, זה גם חד וגם מעניין. מה אנחנו רואים פה? יאללה, קחי את זה. פריימרי. בואו נתחיל פה. כן. הוא נראה כאילו מתחת ל-50. גם. זה לא. זה כאילו, לא, אבל את רואה שהוא לא באמצע כזה, יורד, אז די אפשר להגיד. יציב. כן. ב-47% זה בסדר. את מבינה? כי הוא יציב על זה, הוא לא כן. יורד. אין לו מהמם. פיקים למטה. זה חשוב. מעולה. רשת, מתחת, סבבה, אבל זה כבר מנצח. מעולה. מה מהמם. אנחנו רואים פה? וואה. בדיוק. פה, זה מתחת. מתחת וזה. כאילו יציב סביב לא, קצת מעל, כן. אבל ואנחנו רואים גם את הרשת שהיא כל הזמן עובדת. הוא כן. יורד מהר עולה מהר, טק, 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 אבל כאילו אנחנו רוצים לראות כמה שיותר מלבן פה. מהמם. ואכן יש לנו מלבן פה, פה ופה. מהמם. מה אנחנו רואים בטאסק? כאילו נראה שהוא לא מספיק מנוצל. לא מספיק מנוצל ומתנהג אחרת לגמרי ב-CPU. כן. מה זה אומר? צריך לבטל את הטאסקים לגמרי, להשתמש רק ב-core nodes. הוא Mm, פשוט לא יעיל. בסדר? כן. מגניב. טוב, מה אנחנו רואים פה? את המוניטורינג של הים. את רואה פה את ה-running applications מהמם. ואת ה-allocated vCPU cores? כן. אוקיי, אז זה פחות או יותר ההגדרה שקינפגנו, ויש ג'ובים שרצים במקביל והכל יפה. עכשיו, למה זה חשוב? אם הקצינו מלא CPUs, אבל בפועל הוא לא מושך את כל ה-CPUs האלה, והניצולת היא מאוד נמוכה, זה אומר שיש לי בעיה בהגדרות בקוד שלי, בקונפיגורציה, פר אקזיקיוטור. Mm.
יש. כן. זה כלי מאוד מאוד חשוב לנסות לעבוד איתו. אז בואו נסכם. אז באופן עקרוני, מה אנחנו בוחרים כאסטרטגיה לאקזיקיוטורים? לפי מהירות או לפי פשטות? זה הכלל שצריך להנחות אותנו. זאת אומרת, אנחנו רוצים להגיע למצב שאנחנו בוחרים, או, רגע, נלך אחורה חזק, או Maximize Resource Allocation, ואז אני לא מנהל את הבחירה של האקזיקיוטורים. או דיינמיק, אבל אז אני צריך להתאמץ יותר בכיוונון שלנו. אופציה אחרת, היא לעבור להגיד, רגע, אבל הדברים יקרים לי, ואז אני צריך לאזן לנטוורק, לסטורג', לקומפיוט, לשירותים מנוהלים, ולאנשים, ולהשקעה בדב-אופס, זה נהיה מסובך. אופציה אחרת להסתכל על זה, זה כמה פשוט אני רוצה שהדברים יהיו. אני רוצה להשתמש בשירות מנוהל שנאמר, אני רוצה להשתמש בשירות חיצוני שעוזר לי לאפטם את זה. יש כלים כאלה, זה נקרא אפילו dual bird, שהוא לוקח ימ"ר ומאפטם את זה. אבל זה עניין של החלטה ארגונית, כמו שאני מחליט אם אני רוצה שירות מנוהל, אם אני רוצה ענן, או אם אני רוצה משהו אחר. דבר נוסף שאני רוצה להסתכל עליו בארכיטקטורה שלי, זה כמה היא מהירה. היא מספיק טוב, אני לא נוגע בזה. ובסופו של דבר יש לנו איזון בין עלויות, פשטות ומהירות. זה אומר, בסופו של יום המתודולוגיה של מה שאני מרצה, זה תמיד להסתכל בפרספקטיבה של faster, cheaper, simpler. זאת אומרת, הדברים צריכים להיות פשוטים, אבל לא פשוטים מדי, ולא מסובכים מדי. call to action, מוזמנים להיכנס לאתר, להסתכל, להירשם במיטאפ שלנו, להירשם ביוטיוב, יש לנו יוטיוב צ'אנל של ביג דאטה ניסטיפייד, שאפשר לראות שם דוח את התכנים. רגע, נראה, ביג דאטה ניסטיפייד צ'אנל. ואז יש את כל התכנים שלנו, יש את כל התכנים שלנו, ואפילו יש לנו 700 עוקבים, תמיד כיף לראות את המספרים האלה גדלים. ויש פה שקף אחרון עם הלינקים שלי, לינקים שעוזרים, וטלפון שלי למי שיש לו שאלות.